שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, נמצא איתנו עיתונאי ועורך בכיר וותיק, יש לומר, דורון כהן, שלום לך. שלום, שלום, מה שלומך? כידוע בזמננו, אני בדרך כלל עונה על השאלה הזו, רק כמו של כולנו, זהו. שמע, לפני כל דבר אחר, אני מבקש פרסומת אחת, תעלו אותה ואנחנו נצא לדרכנו, בבקשה. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל, מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי. השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. יוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. זהו, ואנחנו עם דורון כהן, עיתונאי ותיק ובכיר ועורך. שלום לך שוב, דורון כהן. אני, שלום. אחרי עשרות פעמים שראיתי את הסרטון הזה, כאן בשבטי בכיסא הזה, וכל פעם זה מלא את חמתי מחדש, המניפולציות, השטיקים, הזה, הצדיקות היתרה, ו... אבל בסוף יוצא דבר אחד, שאתה, דורון כהן, מופיע עכשיו בערוץ מטורלל. שים לב, אם לא ידעת, אז שתדע. אבל אני רוצה לעזוב עכשיו את הג'נטלמנים הנכבדים הללו, ואני רוצה לדבר איתך על התקשורת בכלל, ומה עולה מכאן כאשר יושבים עיתונים נכבדים, עיתונאים נכבדים, במושב לצים כזה, ושומעים את הדברים של רביב דרוקר, כמור, אני לא מדבר עכשיו הפעם, דיברתי בלי סוף לגופם של... פשוט תקיעים בשום דבר לא. אני גם פה, את בערוץ 13 היה במשבר, ועדיין הוא שוב פעם במשבר, אני שוב ושוב היבטתי עמדה, לא רוצה שערוץ 13, אני לא רוצה שאף ערוץ יסגר. ימין שמאל לא מעניין אותי, אני רוצה תקשורת רבת פנים, כל ערוץ שנופל בעיה, ואתה רואה פה עיתונאים, חבורה שלמה, יושב, אני מגחכת על איזה דברי לצנות שלא שווים כלום. טוב, דעתך. תראה, אני אגיד לך משהו, אני לא אדם פוליטי, אם כבר הייתי, הדעות שלי היו בשמאל כל השנים, באמת שאין לי שום אינטרס, לא לפה ולא לשם, אתה יודע, גם כשהתחלתי את דרכי בעיתונות והייתי עיתונאי ספורט, אז הייתי הולך הפועל תל אביב, הייתי הולך לסקר דרבים או דבר כזה, אז מכבי היום נצחים 3-0, לא הייתי כותב שהפועל ניצחו 3-0, הייתי כותב את האמת, שמכבי ניצחו והם קבוצה יותר טובה. אז אם אני, אתה יודע, כי אני חושב שאני בן אדם ענייני, מקצועי, אובייקטיבי, לא מסוגל יותר לראות את הערוצים האלה, ואתה יודע, אני פיתחתי איזה מין מסך כזה, שגם כשאני רואה, גם מה שראיתי, אני לא רואה, זאת אומרת, זה כמו... אנטם, כמו מחיקון יש לי, אני פשוט לא שומע ולא רואה מה שהם מדברים, אני כן מופיע בערוץ 14. כי קודם כל אני חושב שהם לא יכולים לבוא בטענות לערוץ 14, כי הם יצרו את ערוץ 14, הם הקימו את ערוץ 14. כי אם הערוצים שלהם היו אובייקטיביים, ישרים, אגונים, לא היה קם ערוץ 14. עצם זה שקם ערוץ 14 מראה עד כמה הם... לא רוצה להשתמש במילים בוטות, אבל עד כמה הם סטו מהעיתונות האמיתית. אם לא היו סטים, לא היה קם ערוץ 14, אז קודם כל שיבואו בטענות לעצמם. זה דבר אחד. דבר שני, תראה, אני כאדם שמסתכל על הדברים מהצד, אני חושב שאני, שוב, אני לא, אין לי שום עמדה מסוימת, או אני לא שייך למחנה מסוים. אני באמת לא מבין מה קרה לאנשים האלה. אני באמת לא מבין את הטרלול הזה, לא מבין את זה, אני לא מבין מה הם רוצים, אני לא מבין למה הם חותרים, אוקיי, ברור שיש ראש ממשלה הרבה זמן, בנימין נתניהו, ולא רק שאפשר לבקר אותו, זאת חובה לבקר אותו,
ואני אף פעם לא עצרתי אף אחד שרצה לבקר אותו, אבל האובססיה, הלאום הזה, הלינץ' הזה, הוא דבר לא אנושי, הוא בלתי נסבל, מה אתם רוצים? הרי תראה, אם רבין, שהייתה לו התנגדות גדולה מאוד בימין בהסכמי אוסלו, כן? היית בא למפגין ממוצע, או לעיתונאי ממוצע מהימין, והיית אומר לו, מה אתה רוצה שרבין יעשה כדי שתרד ממנו? אוקיי? אז אני אומר לך בצורה מאוד מאוד פשוטה, אם הוא יפסיק את הסכמי אוסלו ויגרש את ערפאת, אני ארד ממנו, אני לא אפגין יותר. פה אתה תבוא לאנשים האלה, תשאל אותם, מה אתם רוצים שנתניהו יעשה כדי שתרדו ממנו? זה לא משנה מה הוא יעשה. הרי אם הוא יעשה עסקה זה לא טוב, אם הוא לא יעשה עסקה זה לא טוב, אני אחרי אחרי זה גם שחור על גבי לבן. כי הם אומרים שנתניהו לא רוצה עסקה כי הוא לא חושב על המדינה והוא חושב רק על עצמו, כן? אז אם ככה, למה הוא עושה את עסקת שליט? הרי עסקת שליט הייתה אז מחאה הרבה יותר גדולה נגדו, הייתה את המחאה החברתית. והוא הלך ועשה את עסקת שליט, והוא פשוט הפסיק את המחאה החברתית בעקבות העסקה הזאת. אז אם ככה, אם זה ההיגיון שלכם, למה הוא לא עושה עסקה עכשיו כדי להפסיק את המחאה? כי אתם לא תפסיקו את המחאה. עכשיו תראה, כל האנשים שתמכו בעסקת שליט היום באים ואומרים עליו שזאת שערוריה שהוא הסכים לעסקת שליט, שבגללו יחיא סנוואר שוחרר. בוא נגיד שהם צודקים והכל נכון זה בגללו, אבל ברור לך שאם מחר הוא יעשה עסקה, אז הם ישתמשו בעסקה הזאת נגדו. אם יגידו, הוא עשה עסקה מופקרת, הוא שחרר מחבלים, הוא נכנע לארגון טרור, הוא צריך ללכת הביתה, גם אם יעשה שלום עולמי, הם יעשו אותו דבר. אז עכשיו, כשאני בא ואני אומר להם, את האמת שהם, לדעתי, הם, משהו יתרלל בהם, וזה שאני חושב שהם מטורללים, זה לא אומר שאני ימני או ביביסט, כמו שהם מתייגים אותי, אני יכול, לא, זה אומר שאני חושב שהם מטורללים, שהם הורידו את התקשורת לתאומות, שאני לא זוכר שהתקשורת הייתה במקומות האלה. וזאת האמת, קשה להם לשמוע את זה, אז שיהיה להם קשה לשמוע את זה, אם אני לא אוכל להגיד את הדברים האלה, אז בשביל מה אני נמצא? בשביל מה אני קיים בכלל בתקשורת, אם אני צריך ליישר עם האנשים האלה קו? אני לא אישר איתם קו, מאוד פשוט, זה לא קשור לכן נתניהו או לא נתניהו, תראה אם מחר, בוא נצא מקודת הנחה שאני לא חושב שגנץ ולפיד מוכשרים להיות ראש ממשלה, כל אחד מהם, כן? נגיד, אני לא אומר שזה המצב, אבל נגיד, מחר מישהו מהם יבחר, אתה רואה אותי רץ עם לפידים ברחובות ועושה מצור על הבית של גנץ, על הבית של לפיד, אתה רואה אותי עושה, נכנס לאובססיה, לא, אני פשוט אאחל לו בהצלחה, ואני אבקר אותו כשאני ארגיש שהוא ראוי לביקורת, ואני אחמיא לו שאני ארגיש שהוא לא ראוי לביקורת. אני לא מקבל את האובססיה הזאת, אני לא מקבל את הלינץ' הזה, אני לא מקבל את הלאום הזה, זאת לא התנהגות תרבותית, נכון, זאת לא התנהגות אנושית, גם אם מולכם עובד נתניהו. עכשיו אני אומר לך דבר, אין לי סבר יותר חמור. אם אני הייתי, אני לא, שוב, אני לא עד כדי כך חמיץ, ואני לא עד כדי כך טיפש, אני בכלל לא דיברתי בעד נתניהו, אני פשוט דיברתי נגדם. עכשיו, אז הם מפרשים את זה כאילו דיברתי בעד נתניהו, בסדר, בוא נזרום איתם, נגיד שדיברתי בעד נתניהו, אני מבטיח לך, שאם הייתי מדבר בעד סינואר, או בעד נסראללה, הם לא היו מגיבים בצורה כזאת. וואו. מי שמגיבים, שאני כביכול מדבר בעד נתניהו. אני חושב שיש פה התרללות מוחלטת של האנשים האלה, אני לא מבין מה קרה להם. נכון שאתה יודע, תראה, העיתונות בנויה מזה שמי מי שנותן לך מידע מקבל סיקור חיובי, ומי שלא אז פחות, אלה כללי המשחק, אני לא באתי לתקן את כללי המשחק, זה תמיד היה, ותמיד יהיה. אבל הם עברו לקיצוניות מטורפת, אוקיי? וזה לא מקובל עליי, והם יכולים להגיד מה שהם רוצים, זה לא מקובל עליי, אני לא אתיישר עם התרבות הזאת של הלאום ושל הלינץ', לא משנה מה הם יגידו ולא משנה מה הם יעשו. דרון, שמע, שאלה אישית, תשובה קצרה, אני רוצה לבוא להמשיך לזרום בנושא הזה, אתה משלם אישית גם כן מחיר על פתאום ערוץ 14, או זה שאתה אומר אני כאן וכאן ואני לא רוצה להיות מוגדר? מה זאת אומרת מחיר אישי? לא יודע, תגיד אתה. מה אתה מתכוון? תראה, יש... תוקפים אותך, רודפים אותך, מתנכלים לך, מונעים בתך, לא מזמינים אותך, לא רוצים לדבר איתך, מטלפנים, מה, תראה אותו. בפירוש כן, בפירוש.
תראה, אני לא מתייחס לזה, כי אני הולך בדרך שלי, ואני לא מחפש לא תארים, לא כיבודים ולא כבוד, ואני לא צריך את הדברים האלה. אני באתי לעיתונות כדי להגיד את האמת שלי, וזאת האמת שלי. יכולתי ללכת, תראה, יש פה מצב אבסורדי, שאם נגיד הייתי הולך לעבוד בישראכרט או בוויזה או באיזה חברת שיווק, הייתי יכול לאבד דעתי כמה שאני רוצה. ואני הלכתי לעבוד בעיתונות כדי לאבד דעתי, אבל דווקא בגלל שאני בעיתונות ודווקא בגלל שאני עורך, אני לא יכול להביע את דעתי. זה נשמע לך הגיוני הדבר הזה? דעתי, התשובה שלי, מה פתאום? בשום פנים באופן לא, בשום פנים. אני יכול לתת לך דוגמאות של רולניק ושל אסתרון ושל עורכי הארץ ועורכים בעיתונים אחרים שמביעים את דעתם, אבל כשדעתם היא שנתניהו הוא סיכון ביטחוני במדינת ישראל, שזה אגב דבר שרק המתנחלים הכי קיצונים אמרו על רבין, וזה נחשב להסתה, אז לאורך מותר להביע את דעתו. אבל כשאני לא בא ואומר נתניהו טוב או זה, אני בחיים להגיד דבר כזה, טוב. כי זה לא תפקידי לדבר כזה. אבל כשאני בא ואומר את דעתי, אז מה פתאום שתביע את דעתך? מה פתאום? אל תביע את דעתך. אתה מבין? זהו. אני רוצה לעלות עוד פעם בדרך ההיבט האישי שלי. אני לא מגדיר את עצמי בכל מקרה לא עסקי ימין ולא עסקי שמאל, לא מעניינים אותי המחנות הללו, מה גם שמזמן לדעתי המושגים הללו לא רלוונטיים יותר לכלום. יש כל מיני חלוקות, אבל זו לא החלוקה, אבל לא חשוב. אני לא מוכן להיות שייך לאיזושהי עמדה, ואני לכל דבר עניין, לגופו של עניין. ראה, עושה אותי... אבל משייכים אותך, לא? מה אתה אומר? או, הנה מתחיל, כאן מתחיל הסיפור. כאן מתחיל הסיפור, ועוצר אותי אתמול אדם בעיבורה של עיר, אני אגיד את שמו של האיש, כי אני לא חושב שהוא מתנגד לזה, אדם בשם משה עידן, ונכנס בי ואומר לי, למה אתה פעם אומר עמדה כזו ופעם עמדה כזו? אני אומר לו, תגיד לי, באותו עניין אני עם שתי... גם זה יכול לקרות. אז הוא אומר לי, לא, יש עניינים שאתה מסווג אצלי כשמאל, יש עניינים שאתה מסווג אצלי כמין, וזה לא יכול להיות. זה הדבר הקשה ביותר שבישראל יכולים לבוא אליך בטענות. בעיניי, ואני כל הזמן אומר את זה, זו מחמאה ענקית. כך אני רוצה, אני רוצה לחשוב לגופו של עניין, אני בטוח שאתה מזדהה עם זה לגמרי. אבל ההתקפות עליי, אין לך מושג. אני אספר לך סיפור, לא אזכיר שמות. גברת נכבדה, אותה אני מכיר עשרות שנים, שהייתה שרה בממשלות ישראל הרבה שנים, והייתה אשת ליכוד, אבל נאמר בחירה, אתה יודע, אפשר לנחש, לא היו כל כך הרבה, אבל לא חשוב מי זאת. מצלצלת, מטלפנת לחבר שלי, שהופיע כאן בתוכנית, ותוקפת אותו... היא מגדרה את עצמו, את עצמה היום שמאל, קונברסית, היא עשתה תשובה, והיא תוקפת אותו, למה הוא מתראיין, היא תוקפת אותו פעמיים, למה הוא מתראיין בערוץ הימני הקיצוני הזה, ולמה הוא מתראיין אצלי משטאפ, אני משטאפ, אני עכשיו משתף פעולה עם הימין, בטח לצורכי פרנסה, קריירה בינני יודע מה. ואני לא יכול, התארכה לדבר איתו, הוא בא לספר לי את זה. אני לא מצליח להבין את זה, אני מנסה להבין את השיגעון הזה. תשמע, אני אגיד לך מה שקורה פה, זה טרלול וטמטום של האנשים האלה, צריך להגיד את האמת. תראה, אני באים אליי אנשים שמכירים, מאלה אנשים שלא מכירים אותי, כן? אבל אנשים שעבדו איתי שנים, והם יודעים מה... כמה נלחמתי בשביל העובדים, ואת היושר שלי, ואת המקצועיות, ואת הענייניות, שאני לא מסתכל בזה. הם באים ואומרים לי שאני מקבל דף מסרים, זה מה שהם אומרים לי, תקשיב. הם אומרים שאני מקבל דף מסרים מנתניהו, ואני מקריא את דף מסרים האלה. אתה מבין? עכשיו, אני בחיים שלי לא פגשתי את נתניהו. בחיים שלי לא דיברתי איתו, אפשר לבדוק את זה, כן? אין לי אף פעם דף מולי, כשאני לא ברדיו, לא בטלוויזיה, לא בזום, לא ביוטיוב. אתה מבין, עליי, עכשיו הם מכירים אותי, והם יודעים מי אני, אבל זה לא מונע מהם לבוא להגיד שאני זה. עכשיו אני אתן לך עוד דוגמה. מתקשרת עליי מישהי בשבוע שעבר, כשנבחרתי להיות בוועדה שבוחרת את פרס ישראל לתקשורת, אז הודלף השם שלי, והודלף גם השם של כמה עיתונאיות מועמדות, ביניהן אילה חסון. אז ישר כולם אומרים, הנה, הוא יתמוך, אתה יודע,
כל כך שטחי, כל כך... דורון, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. למה אתה לא מודה כאן? הנה, יש לך הזדמנות בטריבונה עממית זו להודות שביבי מינה אותך. למה אתה לא מודה בזה? עכשיו תקשיב. אז מתקשרת אליי מישהי, באמת קרובה אליי מאוד, ואומרת לי, תשמע, תפרוש מהוועדה הזאת. אני אומר לה, למה? היא אומרת לי, תקשיב, אני רואה מה עושים לך ברשות החברתיות, זה ממש כואב לי. כותבים עליך דברים איומים. אז אמרתי לה, מה כותבים עליי? תגידי לי, אני רוצה לדעת. אז היא אומרת לי, דברים איומים. אז אני אומר לה, תגידי לי, מה כותבים עליי? אז היא אומרת לי, כותבים שאתה ימני. נכון. אמרתי לה, קודם כל אני לא ימני, את יודעת, ודבר שני, מה, זאת הכללה הגדולה, ימני? כאילו, ונגיד שאני ימני, זאת הכללה הגדולה שלכם. בדיוק החוויות שלי, כן. אתה מבין, אז עכשיו אני אומר, תראה, אם זו הייתה איזה קאט מעבר להרים שם, גם לא הייתי אוהב את זה, כמו שהיה לפני רצח רבין, שאנשים מהשוליים, אנשים מזויים, התנהגו ככה, גם אני הייתי נגדם, הייתי נגד זה. אבל כשזה קורה, בצנטרום של הפיילה של האליטה הישראלית, שאנשים שמתנהגים בצורה כל כך עזויה, הם בכירים במערכת המשפט, בכירים בצבא, בכירים באקדמיה, בכירים בתקשורת. אז תשמע, זה לא שאני תאב מלחמות, אני לא יכול לשתוק. כשאני רואה את זה, אני לא יכול לשתוק. זה כל העניין. דורון, אני אומר לך, קודם כל, כאיש ימני, אתה, זאת אומרת, אתה חייב להעיף את בן כספית מהעיתון שלך. לפטר את בן כספית לאלתר, אני לא אומר, אתה איש ימין, לא? זה אחד. שניים, תשמע, אני מוכרח לומר משהו על העיתון שלך, ש... זה לא עיתון שלי, אני עובד שם. אתה יודע מה, אתה יודע מה אני מתכוון, כמו שהערוץ הזה שלי, כן, הערוץ שלי, שלנו, זו הכוונה, אני יודע שאתה, אין לך מניות בעיתון, אתה בסך הכל שכיר. טוב, תשמע, בעיתון שלך עובדים שניים, שאחד קוראים אותו בן כספית, השני אדון ליבסקינד, מספיק שיש בעיתון שתי דמויות כה חזקות ומרכזיות בתקשורת, בעלות עמדה ברורה ומתנגחת, מתנגשת זו בזו, וגמרנו. למה אני מעלה את כל זה? גם לומר דברים בשבחכם, אבל אני רוצה לרכוב על השבח הזה. שמע, אני חושב שחלק ניכר מרעי המקיפים אותי כאן, האמת, הם אנשי ימין ותומכי ימין, זה לא סוד, ונניח אוהדי או אהדו בעבר, אינני יודע את ביבי, אין פה אדם בערוץ שאיננו מכיר את עמדותיי, נניח ביחס לביבי, ואני אינני איש ימין, ואני אינני איש שמאל, וזו המצב של הערוץ הזה, שהוא ערוץ פתוח וליברלי, נקרא לזה, ופתוח, לא כולם מסכימים אפילו, הם לא יודעים שהם ליברלים, לא כולם מסכימים הגדרה הזאת. כן, אבל אתה צריך להגיד שנתניהו הסכנה הביטחונית מספר אחת של מדינת ישראל, ואז תקבל את הגושפנקה. לא תגיד את זה, לא תקבל. ידידי דורון כהן, תודה רבה, נעמה לשיחתנו. חן חן, גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו, שלום ולהתראות. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מגבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם.